מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. אי אפשר לבנות את החיים רק על יסוד החובה. ודאי, אדם צריך למלא חובתו, אבל ככה אפשר לבנות את החיים. צריך נדבה, צריך חסד, עולם חסד ייבנה, תן, תן, כמה שאתה יכול, לכולם, בלי חשבון, הזדמנות, להידמות, לקדוש ברוך הוא, לתת לו כסף, לתת לו מילים טובות, לתת לו עזרה, כמובן גם לתת לריבונו של עולם, ברור, ולתת למדינה, ולתת לתורה, לתת, לתת, לתת. אבל, כמובן, לפני זה יש, ולתת, להחמיר, נמידת חסידות, כל המחמיר, תבוא עליו ברכה, וכו'. אבל, כמובן, לפני שאתה נותן, אתה צריך לקיים את החובה. לפני תרומה, משפטים. משפט. אתה חייב. לעשות חסד, משפט וצדקה. משפט, אתה חייב. חסד, מתנה. צדקה באמצע. אתה לא חייב משפטית לתת צדקה, אבל אתה חייב מוסרית הלכתית. חסד, מתנה. אבל קודם, יש משפטים, יש חוקים, יש דברים בתורה, כופים, בגמרא, כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. חוקה, גזירה היא מלפניי, אין לך רשות להרהר אחריה. אבל, מה זה שווה? אם הוא עושה, והלב לא איתו, ספר חובות הלבבות, זה כתוב בלי סוף, בלי סוף, אין המעשה נשלם, מבלי חפץ הלב, זה השם, חובות הלבבות. אבל מצד שני אתה אומר, יש חובות, בלי הלב, הסתבכנו. תירוץ ראשון, אין סתירה. זו חובה, אבל היא נעימה. אשר קידשן בקשתו של אהרון וציוון וברכת עמו ישראל באהבה. זה ציווי. עושים אותו באהבה. אבל שזה ציווי. רמב"ם הלכות סוכה ולולב בסוף. תחת אשר לא עבדתם את השם לקחם בשמחו בטוב לבב, עבדתם את אויביכם. צריך לעבוד את השם בשמחה. צריך לעבוד את השם ולעבוד בשמחה. מגיד משנה, ואפילו המצווה הזאת היא קשה, יקל עליו התורח, כי הוא עושה בעולם מה שהוא נברא עבורו. לכן אין סתירה בין החובה המוחלטת והשמחה והמתנה. אני חייב, אבל אני יוצא לך במתנה ואני חייב. אבל מה שמעניין אותנו היום זה התירוץ השני. קודם משפטים, אחר כך תרומה. קודם כפייה, חובה, אחר כך להתענג בתענוגים, לא להפוך את הסדר. אין היה שבת בתקוף א', אמר, כתוב אין תורה שורה אלא מתוך שמחה, מתוך שמחה, מתוך שמחה. באמת? ואמר רבי גידל, רב גידל, אמר רב, כל תלמיד חכם שיושב לפני רבו
ואין שפתותיו נוטפות מר. תכוונה, מר, השפתיים שלו חשות מרירות. תכוונה, תשרפנה. אתה חייב לחוש מרירות. שנאמר, שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. אל תקרא מור עובר, אלא מר עובר. אל תקרא שושנים, אלא ששונים. הפך לגמרי את הפסוק. שפתותיו, שושנים, מור עובר, מר עובר. למה כך? זה תלמיד. אחר כך, שפתותיו שושנים נוטפות מור. בהתחלה, נוטפות מר. אומר הרב, באמת האלוהים עשה את האדם ישר. התכונה האמיתית שבטבע הנפש האנושית היא מתאמת מאוד לדרישת החוכמה ודעת. ישר, חוכמה ודעת, זה מתאים לו. על כן השמחה וטוב הלב בדרישת התורה היא נאותה מאוד למצב הנפש. וראוי הוא לפי זה שתמיד יהיה עסק בתורה שעשוע לנפש בשמחת לבב. ככה צריך להיות, ככה הגיוני, מתאים לנשמה. אמנם עלינו לא לשכוח, כי כבר אין אנו מוצאים את האדם על פי טבעו הטהור האמיתי. אדם הטהור האמיתי, הוא מתענג בתורה. אבל עכשיו, אדם הוא לא טהור אמיתי. לא בישיבה הזאת, כן. אבונותיו, ואבונות אבותיו, קלקלו כבר את טעמנו הטבעי הטהור. רמב״ם שון הפרקים פרק ב', החולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר, החוטא תואם את החטא מתוק ואת המצווה מר, ותחתיו נקשרה בלבבינו איוולת וחושך של הוללות וכל חמדת עין חיצונה שהוא ההפך מדרישת החוכמה ודעת אלוקים אמת. באופן טבעי אדם התקלקל. הוא אוהב הוללות, הוא אוהב הנאות שפלות, הוא אוהב חושך וסל מוות. לכן אשר עד אשר בראשית לימודינו נמצא על פי רוב את לימודינו יותר עיקרים ועיקריים הפוכים הרבה לטבענו הגס ונמוך. כל התורה, כל המצוות, כל הדברים האלה, זה הכבדה, זה קשה, איך אומרים בעברית מדוברת, זה בסה. כמו שאומר התיכוניסט המצוי, יש לי שאלה בשביל חבר, התבייש לשאול, ביקש שאני אשאל, למה החילונים טוב להם ואנחנו דפוקים? ככה הוא מרגיש. אנחנו מבינים למה. אשר די שלא נסבע שמחה ועונג בהם, אלא עוד ימררו את חורכנו ויהיו לנו למסע. לא רק שאנחנו לא נהנים ושמחים, אלא גם זה הכבדה שאפשר לתאר. אלא שעלינו לדעת שאדם למד יולד. צריך לעמול, להתאמץ, לתרוח. וכי רק בהתחלה, רק בהתחלה, בטרם נבוא אל עומק ים החוכמה והדעת, תהיה לנו המלחמה והכבדה הזאת. אבל אחרי התקדשנו כראוי בקדושת התורה, אז תבוא חוכמה בליבנו ודעת לנפשנו ינעם, כי תשוב הנפש לטבע הטהור, להתענג על השם ועל תורתו. אחר כך שנזדקר ונתאר לימוד התורה וכל הכרוך בזה,
זה יהיה תענוג עצום. סיכום, בראשית הדרך, בגלל הנטיות השפלות שלנו, המושחתות המקולקלות, המרושעות החשוכות, צריך משמעת קשה ועול קשה שאדם מטיל את עצמו ואחרים מטילים עליו. אחר כך הכל ממתקים ומתאמים. על כן נועלו, נועלו כוונה טיפשים, אבילים, נועלו מאוד אותם שרוצים לעשות את כל מדרגות הלימודים גם כן לתלמידים הצעירים ומתחילים בערך של שעשועים. עושים שהכל יהיה נעים. בכיתה יש מחשב. 2 פלוס 2 שווה 4, 8, 10, 1. לא חסר לכפתור. 8, שפן עושה לו. 10, 4, קוקו, קוקו, שלא נעים. הכל חייב להיות נעים, אבל ככה הוא לא יתקדם. כי צריך לשבור את התכונות הרעות. טעות אותם המחנכים. גם בארץ זה ככה. הכל נעים, הכל נחמד. המורה צריך לחבק מהבוקר עד הערב. זה בא מאמריקה. בצרפת זה לא ככה. לא יודע, כשהייתי ילד קטן. משמעת קשה. לא, גם היום. מברזל. המנהלת של בית הספר. קשה מאוד. אבל אהבנו אותה. זה לא סותר. היה, איך קוראים לזה, ערב הורים. הורה אחד אמר, המנהלת אני מציע, אתה לא מציע כלום. אני קובעת, לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול להוציא את הילד. משמעת קשה. ראיתי ספר, עיינו אותה. מה את אומרת על הצורה שהבנות שלך מחנכות את הנכדות שלך? תשובה, למדתי לשתוק. משמעת ברזל, הנוער, עולה לארץ מצרפת, שם יש סדר ומשמעת, פה אין, הוא מתמרח לגמרי. נגרר לפשע, לצערנו. אתה מכיר? לחברה נמוכה. כי הוא... פה הנוער כבר יודע לתפוס את עצמו במידה מסוימת, אבל שם לא. ולכן נועלו מאוד אותם. שרוצים לעשות את כל מדרגות הלימודים. ודאי זה לא אומר שהכל צריך להיות קשה ורע. אבל אי אפשר שזה יהיה הכל, אי אפשר שזה יתנאי ויעבור. צריך סדר ומשמעת. אמרה לי, אמא, כן. הילד שלי, כן. מה, הוא לא הולך לבית הספר? לא. מה, למה לא? הוא לא רוצה. הוא לא רוצה? לא, הוא לא רוצה. ולמדתי שיטה לא להכריח. הוא יבין לבד. כן, הוא יבין לבד כשיהיה בית הסוהר, הוא יבין לבד. מחר הוא הולך לבית הספר. מה צריך להיות? הוא יחליט אם הוא הולך לבית הספר או לא? צריך להחליט בשבילו. הוא קטן. לא באופן כזה תבוא חוכמה בלב עיר פרא אדם בלבדו, בהיוולדו, הוא פרא אדם. רק חוכמה שלמדתי באף, היא עמדה לי באף בכעס. המורה שלי כעס עליי, אם אני לא בסדר. אז למדתי. ואף על פי שיפה נעים ונאות מאוד, מצב השמחה, מילוי הרצון ושעשוע, בדברי תורה וחוכמה, אמנם חלילה להיות בהולים על העונג הזה. העונג הזה הוא בסדר,
איך כתוב? רבה. היה נותן שיעור. היה אומר מילתא דבדיחותא. אחר כך יושבים ומילים ותורכים. שתי דקות, חמש דקות מילתא דבדיחותא. איזה פלפול מבריק, איזה משהו כזה. הרמב״ם אומר בשמונה פרקים פרק ה', לפעמים גם באמצע הלימוד, הראש כבר מתפוצץ, אף אחד לא מתרכז. טוב, איזה משהו. קצת. אכלת דבש. דייקה, קצת דבש, אבל לא טונות של דבש. לא להיות בהולים על העונג הזה, שהוא הצד החיצון אל החוכמה ואל דעת האמת בשעתו, לקנותו ולא איתו. באיתו לא. ועבדתם השם בשמחה. אדם כל כך אוהב את התורה, את המצוות, הוא מתענג בהם. אבל בכלל בדרך, הוא לא מתענג. אז מה אני אעשה? כדי שילמד תורה, אתן לו סוכריות ושוקולדים ודבש ומשחקים וזה. אז הוא עובד. הוא לא עובד את השם בשמחה. יש לו שמחה חיצונית, ובגלל השמחה החיצונית הוא מוכן לשלם מס על ידי שהוא לומד. זה חיצוני? אפשר, קצת, אבל בשביל חיצוני, אז מה אם זה חיצוני? אבל זה לא אמיתי. הוא לא שמחה על הלימוד. הוא שמחה שזה מצריק, שהוא מקבל שוקולד. זה החלק. יסיר מהמתחיל את החפץ לעמול. ולהתייגע ולעמוד על האמת. אתה עושה לו הכל נעים, הוא נעשה בטלן, הוא נעשה עצלן, הוא לא מתאמץ. הנוער במערב, משנה לשנה נעשה יותר עצלן, וגם בארץ. רמת הלימודים מורידים כל שנה. רמת הבחינות מורידים כל שנה. לימדתי שנתיים באוניברסיטת בר אילן. מה היה לעשות שם? כלום. הבת שלי למדה שם. טוב, הכרה טובה. בחינות עשיתי. מבחן אמריקאי. זה אובייקטיבי לגמרי. גם זה הולך מהר לתקן. צריך לקבל ציון 20, זה מקסימום. אנשים לא עברו את ה-10. אז עשיתי חסד. במקום 20, צריך המקסימום 13, אז כולם עברו. ומה אהבת ישראל? בטלנים, זה משהו. אחד מהראשונים כותב, בישיבות היו תלמידים עשירים. עשו לעצמם שולחן עגול מסתובב. למה? כי אחרת יש הר הגמרא, אז זה רמב״ם, אז זה חומש, לרים, עושה, זה לא. שולחן עגול, פה רמב״ם, פה גמרא, פה חומש, מסובב. הוא אמר, אסור, בישיבה שלי לא יהיה דבר כזה. זה מחנך לעצלנות. שלא נראה פה תלמיד עם שולחן עגול. מקווה שבתכנון הזה. הוא נעשה בטלן. את החפץ לעמול. ולהתייגע, ולעמוד על האמת. למה? כי לא יוכל כלל להתאים העמל הגדול הנדרש לדברי תורה, אם חפץ השמחה והעונג בתחילתו. בתחילתו אין לו עונג ושמחה. אין מה לעשות. מתנת אלוהים זאת אינה נתונה כי אם לאותם שכבר יגעו הרבה. והרגילו את נפשם בנועם אור האמת, עד שכל עמל נפש בדרישת התורה והדת הוא מרבה להם ששון ועונג רב. הוא עדיין מתעמל, הוא עדיין עמל, הוא עדיין עובד קשה. הוא נהנה לעבוד קשה. הוא נהנה לטפס על האברסט. על כן, כשם שהחום הוא הכוח המועיל הרבה בפעולתנו בעולם, להתחמם, נעים, מכל מקום המתכוון ליהנות ממנו, שלא לפי הכנתו, הלא יהפוך לו לרועץ,
הוא יישרף. כן, כל תלמיד חכם יושב לפני רבו, והוא עדנה במצב המתחילים, אומנם הוא תלמיד חכם, אבל הוא מתחיל, שהוא עדיין זקוק לרב, להעמידו על האמת והיושר בדרכי תורה. הוא תלמיד חכם, יושב לפני רבו, הוא צריך רב. אם לא יהיה לו רב, הוא יתמרח לגמרי. ואין שפתותיו נוטפות מר, הוא חפץ כבר. שלא יהיו לו דברי תורה לעמל. כי אם לבקש בהם את הנעים ואת השעשוע, תכוונה. הוא מתקרב אל אישה של תורה, שלא כפי המילה מוכשרת לו, ויובד בזה את כישרונו ואת התפתחות שכלו ויושר הגיונו, שיביאו לאחרית טובה ושמחה וגם עונג בבוא איתו. מישהו סיפר לי, שהוא שאל את אמי, איך זה ששני הבנים שלך, שלך, שניהם לומדים תורה וזה וזה הרבה, אולי זה בזכותך? לא. אולי הם גאונים? לא. אז למה? היא אמרה מילה ביידיש, זיץ פלייש. זיץ זה לשבת, פלייש זה בשר. יושבים על הבשר, פה זה מיוחד, יש כרית מובנית לשבת, זה הכל. ישבו וישבו, ישבו וישבו וישבו, וידעו, זה הכל. זה לא ניסים, זה צפלייש, לא יודע איך אומרים בערבית. טוב, זה ציטוט יידיש, זיץ לשבת, פלייש, בשר, ביידיש. בגרמנית כמובן, יידיש זה גרמנית עם ארבע מילים בעברית. השושנה היא היפה שבפרחים המרהבת עין במראה החיצוני. הוד החוכמה והעונג הנמשך ממנו לכל הוגה בה, מה מזהיר הוא ונעים. אבל לא הזוהר החיצוני הוא העיקר בקניין, כי מה טוב הפנימי. משהו נהנה אחר כך מהתורה, אמרנו. זה לא בגלל שבאותו הזמן הוא שותה קפה, הוא שותה תה ואוכל ביסקוויטים. הנעת התורה. כתב הרב ליכטנשטיין, ערב לימוד ללשון הרע. קודם מנגנים בגיטרה. אחר כך מחלקים עוגיות וסוכריות. אחר כך מי שעונו נותן שיעור על הנושא המאוד חשוב, מתי ערבית על הירח. אחר כך עוד מנגנים, אחר כך עוד אוכלים, אחר כך כמובן רוקדים, אחר כך שיעור מאוד מעניין על הנושא, האם כשיבנה בית המקדש יהיה חשמל. אחר כך שוב אוכלים. הוא אומר, זה לא לימוד תורה, זה קרקס. זה קרקס. אז אני מבין שאדם אוהב קרקס. ברתי קרקסאות ובתי תיאטראות. אבל ככה לא לומדים תורה. לומדים תורה בעמל, כן? צריך להביא? או לא, כן, נכון, לא אמרתי שלא. אבל זה שמחה חיצונית. הוא מתיר. זה שמחה חיצונית. הוא לא שמח על לימוד התורה. הוא שמח על הסוכריות. איפה שנגר יש חוק תהילים. וופ! 100 ילדים. אבל אחר כך מקבלים גלידה. אם לא יקבלו גלידה, לא יבואו. אז זה טוב שנתים גלידה? מעולה! אבל לא שמחים על התהילים. הם שמחים על גלידה. בסדר גמור לתת, אנחנו אמרנו לא לתת. אבל אי אפשר להגזים בזה. אי אפשר לכל פסוק לתת גלידה. ואי אפשר הכל יהיה רק גלידות. זה בלתי אפשרי. מחלת הדור. מחלת המחנכים החדשים שלו. המחנכים הקודמים. קאט הישועים. ג'יזיץ. חיילי האפיפיור. היו אחראים על החינוך. באירופה.
אכזריים, מכות ועונשים. ומי שלא למד, צינוק, כפשוטו, צינוק, בלי אוכל ובלי שתייה. למה הם אמרו, צריך לשבור את השטן שבאדם. אקזורסייז, שטן, שבילד, לא של הילדה. אי אפשר להוציא את השטן מהילדה, כי היא השטן. עיין, חווה אימנו, היא השטן. אין מה לעשות, זה השטן. לכן אסור להתרתן. אבל הם לא התרתנו, אבל הלכו אל נשים זונות. באו הפרוטסטנטים, אמרו, ממילא הם הולכים נשים זונות. אז כבר כדאי להתרתן. הרי את מקודשת לי בתור זונה, תודה רבה. קיצור, אכזריים באו, כי זה מבוסס על היסוד שאדם הוא שטן, שטן, שטן. אחר כך בא החינוך החדש, קיצוניות הפוכה, חופשי, מטפס על הערים, נושם אוויר צח, רצים באחו, אבל ככה אי אפשר ללמוד. זה לא רציני. השושנה. השושנה בהתחלה מענגת רק החוש החיצוני, וזו חובת המתחיל, השונה, המתלמד, לדעת שהוא צריך להגיע אל התוך, אל העומק של התורה. ושעבורה צריך הוא להיות מבטר הרבה משמחת לבבו ועינוגיו הטבעיים, ולא ידמה שימצא תכף את העונג והשעשוע בתורה, כי אם יקבל עליו את המרירות בהתחלה, מר עובר. אמנם עובר, ולא מתמיד הוא המצב הזה, וסוף סוף תבוא חוכמה בליבו לסמכו ולאדנו, וירגיש מתקע ודנה של תורה. אבל בתנאי שלא יחפוץ לקרוא לדברי תורה זמירות. דוד המלך ננש קרא לתורה זמירות. ולבקש בהם בעיקרם, גם בתחלת לימודו, את הצד המענג והמשעשע, כאילו נועדו הדברים הקדושים שהעולם משוטט עליהם רק לשמח שמחה ילדותית לכל ערבי לב. רק על ידי היגיעה וחיית שר שבהתחלה יבוא אחר כך לדרך האורה המזהרת וסוגה בשושנים ומנעמת את החיים בכל עונג, מכותרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל, אומנם רק השפתיים אינם נוטפות את המער. כלומר, הצד הפנימי של האדם מצד הנפש החכמה ונטיותיה, החוכמה הריבה היא לנפש. אתה מרגיש רע. אבל הנשמה, טוב לה לנשמה. אומנם הצד החיסוני, הכלים החומריים וההמשכה הטבעית אחר נטיותיהם, הם שגורמים שבתחלה יורגשו המרירות והעול מהלימוד והשינון, שצריך אומנם לקבלו באהבה, בעבור התוצאות הטובות, היוצאות מהסבל לקנות חוכמה ודעת קדושים. טוב לי, כי עוניתי, למען אלמד חוקך. חוזר על עצמו המון דברים, אז הבנו. אין היה על שבת בית צדי בית. ספר קהלת, תחילתו דברי תורה, וסופו דברי תורה. תחילתו דברי תורה, דכתיב מה יתרון האדם בכל עמלו שיעמל תחת השמש. דבר רבי ינאי, תחת השמש, ודאין לו, קודם השמש, יש לו. סופו דברי תורה. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. סופו דברי תורה, ההבדל שיש בין הצד הראשון, שבדרכי החינוך הטוב, כשאדם נוטה, תמיד אומרים, הרב קוק, הרב קוק, הוא ממרח שוקולד, הרב קוק, הרב קוק גם למד עניה, בסדר? הצד הראשון שבדרכי החינוך הטוב, כשאדם נוטה על פי נטיית טבעו ישר ללכת בדרכי השם, להיות נקשר, בקשר אמיץ, ברית השם,
לקשר הגיונם ותעודת חייו ומעשיו הפרטיים רק לעבודת השם התורה. בין המעלה הראשונה הבאה מרגש האמונה הפנימית בשם ותורתו לבין הצד האחרון העושה את החותם המלא, הממלא את חלל הלב, המלא אמונה ותמימות דת השם, שמחה ויגון וגאון שם אלוהי ישראל, ההבדל בין התחלה והסוף, הוא באמת ההבדלה העמוקה שבין החיוב והשלילה. כשם פונים למטרה אחת. בהתחלת הדרך, שלילה. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. בסוף הדרך, חיוב. הכיצד? האדם בפוקחו את עיניו, הוא מסתכל על החברה האנושית ומנהגיה, ורואה את השאיפות המוסכמות של המון כולו, אל כל התאווה המדומה, ואל כל רהב של דמיון כוזב, מיד ימצא בנפשו, שהוא נתון במלחמה גדולה. גם מסילת ישרים, מלחמה גדולה. הנה כל אלה הנטיות המורגשות שהמון הגדול כל כך שואף אחריהם, הנה, הנן נוטות הרבה מאותו הדרך הטוב, שהרגש התם והאמונה מראה עליו בבירור. הוא קרוע. מצד אחד, הוא אוהב תורה, קדושה, אמונה. מצד שני, הוא נמשך אחרי כל הדברים החומריים האלה הגסים. ומה יעשה המתחיל? שעוד לא בא עד אותו הגבול של הכוח הגדול לעצמו בבירור אמיתי ומפורש את גודל ערך האורה הגדולה שתימצא בעקב דרך הטוב הישר ודרך השם ביראתו ושמירתו כל מצוותיו, שכדאי הדבר שהאורה הגדולה היא תמשיך את האדם לסור מאורך העקב של האור המתה הזרוע בהמון הדמיונות ששמו להם ההמון בני האדם למטרות חיוביות. בהתחלת הדרך הוא לא יודע, הוא לא נמשך כל כך חזק אל הטוב. שימשך חזק אל הטוב, ימאס בהבל ובדמיון. אבל המשיכה שלו היא לא כל כך חזקה. היה רוצה להימשך. היה רוצה לרצות. רבי מנחם מניקו, רבי שמחה מוני בשישך. תרצה להתעלות. אבל אני לא רוצה. תרצה לרצות. אני לא רוצה לרצות. תרצה לרצות, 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 לרצות. אבל הוא עוד לא שם. והרע עושק אותו, תופס אותו, רומס אותו. אז מה יעשה המתחיל? אם כן, במה יבוא, יבשע ואיך יטריל ראשית דרכו? למען יוכל להתחזק במערכת המלחמה הגדולה, הנטושה לפניו בין הרע והטוב. הרע הוא פה, הוא גופני, הוא חומרני, הוא שוקולד. זה פה. והטוב, אור האמת והצדק הקיים למעל, ובין האור הנוצץ ומבריק של התאוות הדמיוניות, של השקרים הנפוצים בהמון ושקועים בליבותם, עד כדי לעשות מהם יסוד מוסד ותעודה לחייהם. אצל ההמון זה האידאל, להנות. ממציאים כל הזמן הנאות, הנאות, בלי סוף, הנאות שפילות, הנאות. כל הזמן ממציאים איזה שוקולדים ואוכל וזה, ופרסומת. אכלת את הביסקוויט החדש וזה וזה, ואינטרנט וסרטים וסרטים מגילים, סרטים כחולים של תואבת זנות, סרטים סגולים של אונס. אונס על אמת, זה לא הצגה. על אמת, סרטים שחורים, רצח, רצח על אמת, לא הצגה, מטורפים לגמרי. אדם מחפש כל ההנאות הכי מושחתות, איך הוא יצליח לצאת מזה? יש לו שאיפה עדינה לעבוד את השם, אבל איך הוא ינצח? צריך להיות מציאותי. תשובה, בראשית דרכו של אדם, אי אפשר לא לדרוך בדרך החיוב. לומר כן. לא לומר כן. לומר לא. כלומר, להניח את גדולת הטוב הדמיוני על כנו, למשך הטוב האמיתי. עזוב כל זה, עזוב כל השטויות, עזוב כל... אבל אולי יש... אין אולי. אתה תתפס.
לא. רק מפני אותו היתרון הרב, הוא למשך הטוב האמיתי, רק מפני אותו היתרון הרב שהוא עודף עליו, אני אמשך לטוב, אמשך לרע, הרע הוא בסדר, הטוב בסדר, הטוב קצת יותר בסדר, ניסה. זה לא עולה. כי לא תספיק ההכרה הפנימית של המטריל, להדיף את נטיית האמת והטוב, נטיית הדמיון והרע, אם רק ייתן גם לכוח הדמיון מקום בלב. בלב אני אוהב את כל הטענות השפלות, ואני אוהב את השם, טוב, אני אתגבר. אתה לא תתגבר. יש חזקה. כי הילד הקטן, תינוק, אחר כך, נהנה, נהנה, נהנה. פתאום באים לבלבל אותו במוח, תלמד א' ב', בבית ספר. אסור, תברך. אבל הוא כבר תפוס שם. אם רק ייתן לכוח הדמיון מקום הלב, כיוון שאור האמת עדיין לא נתאזרח בו. ולא עלתה בידו ההכרה בכל היקפה והמון פרטיה עד כדי צורך אותו העוז הנדרש להכניע לפניו שרת המון חליפות וצבא של ממשלת הדמיון הכוזב השקר והתחמית המחבבים לאדם רק את הדברים המהנים לשעה ונוצצים בברק זוהרם החולף לפי שטף ההווה. על כן אם לא תשיג יד המשכיל בהתחלתו בדרך הטובה ולהתייצב בדרך החיוב נגד השקר, החיוב שלו לא מספיק חזק לנצח את השקר. טוב הוא שישתמש בנשק השלילה. אגב, מה זה קשור? מה יתרון האדם בכל עמלות תחת השמש? אין! כל עמלות תחת השמש. זה הבל וזבל ותברח מזה. נשק השלילה. כלומר להכיר את הגירעון של אלה הדברים הפחותים והעוברים שהם יסודי התאוות והדמיונות המשבשים את נטיות החיים בשקריהם. ודבר זה ינקה לו להשיג גם בראשית דרכו. לשלול. יורים. ומתוך הגירעון של הנטיות הפחותות, התאווה והכבוד והדמיון, הכוזב, הרודה על ידיהם, יבוא להכיר. כי יסוד החיים אינו נעוץ בהם, ותעודתו איננה מהמונם. בראשית הדרך זה לא שהוא לומד את הטוב, ולזה הוא דוחה את הרע. הוא דוחה את הרע, ועל ידי זה הוא מבין שהטוב במקום אחר. עד שיתחיל ברוב כוח ללכת דור החיים, ולתור בחוכמה, להתחזק בדעת, ביראת השם, לעמוד על עמקי תורה וסדרי חוכמה אמיתית. אז! אחרי רוב עמל, וקניית חוכמה רבה, יצא מדרך השלילה לדרך חיוב, אין בעיה. נתייחס יפה, נראה מה לקחת, מה לא לקחת, נסנן וכולו. ותחת זה שבתחילת עבודתו בדרך חייו, היה צריך להסתכל רק שאין, אין יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש. וממגרעות של עמל תחת השמש הכל הבל. ממילא ישכיל. שעל כן היתרון נמצא במה שהוא נעלה מן החושים ונשגע מן הזמן. תחת השמש אין לו קודם השמש יש לו. הרי צריך להיות בשום מקום. מחיי הנצח הנובעים מאור השם. תורת אמת. מחיי יושר וצדק אמיתי המתבררים בכל מילואם על פי אורה של תורה. ועם זאת הדרכה שהמושג השכלי צריך הוא להיעזר מהישפל ערך החיים שתחת השמש וכן צריך גם החיים המעשיים המוסריים בתחילת החינוך בדרכה של תורה להיות בחיי צער בפרישות ונזירות ולפעמים גם כן בבדידות וסיגוף איך נעמוד בזה? כל אחד, לפי ערכו. לא אומר, אבל עכשיו הוא יצום כל הימים. כל אחד, כמה שיכול. לפי ערכו. כדי להקנות לעצמו קניין עמוק. את המושג של גירעון התעודה של החיים הבנויים, על פי חשבון קביעת יסוד
ההצלחה בחיים המוחשים לבדם. צריך לשטוף לעצמו את המוח שכל זה הבל וריק. בספר אורות. הישר, לא אורות. הישר והכובש, מוסר. מה? לא, זה הרב קוק. המאמר הדור. הישר וכובש. ישר זורם, כובש מלחמה. האידאל זה הישר, ולא הכובש. זה אני אוהב את הרב קוק. כן, אבל ראשית הדרך זה הכובש. רק הוא ישר, זורם, זרום. רק הוא זורם, אבל קודם צריך להיות כובש. אני קורא עוד פעם, בתחילת החינוך בדרכה של תורה, המעשים המוסריים בהתחלת חינוך בדרכה של תורה, להיות בחיי צער, בפרישות ונזירות, לפעמים גם כן בבדידות, כי כל המשפחה שלו אומרת לו שהוא אידיוט, בסדר, וסיגוב. כל אחד לפי ערכו, כדי להקנות לעצמו בקניין עמוק. את המושג של גירעון התעודה של החיים הבנויה על פי חשבון קביעות יסוד להצלחה בחיים מוחשיים לבדם. אמנם אחרי שמן ההתחלה הטובה יבוא לידי חתימה שכלית, יבין בשכל, אחרי שכבר עומד מבורר לנגד עיניו זוהר השכל הטהור ועוד הקדושה האלוקית של חיי שכל טוב ונועם השם, אז כבר יצא מדרך השלילה ולבוא דרך החיוב, אז כבר יוכל להניח את מושגי ההוד החיצוני של העולם על מקומם וחמדתם. יש מקום להוד חיצוני, בית המקדש הוא יפה, יש מקום להתענג בתענוגים, ברבורים מוסלב ודגים. כמובן, במידה, במשקל, אחר כך, בהתחלה, לא. סוגריים. כל הנוער במערב מפונק, חוץ מדינת ישראל. בגלל צהל, בעלי צהל, מפונק, חייל רוץ, קשה לרוץ, תביא לי אופניים. בוא אין האופניים, רוץ אל ראש הגבעה ולא חזור. המפקד, כבד לי על הגב, 5 קילו, אולי אפשר 0.5 קילו, בוא אין ה0.5 קילו. הוא נכנס, מפונק, עצלן, בטלן, ויוצא משם בן אדם. פעם היה תלמיד, הלך לצבא, לא יודע, 0.5 שנה, חזר, אמר, ועמדתי שם להיות בן אדם, אולי אני אחזור עוד שנה, לא, זה מספיק. חתחילה צריך להיות פה להיות בן אדם. אז השתדלנו שפה בפנימיה יהיה צפוף, ושלא יהיה אוכל, ולא חימום, ולא חשמל, ולא מים, ולא כיסאות. הם קלקלו את הכל. טוב, אני לא רוצה לדבר בפנרום. אל תדאגו, גם אחרי כל מה שהם יעשו, עדיין יהיה פה צפוף וקשה. יש ישיבות, 3 תלמידים בחדר, עם אמבטיה מקלחת פרטית, איזה, ולפני הישיבה, אחו, אפשר לטייל. פה יש אחו קטן על החלון, מצב חלש. כי כבר אחרי שהוא התעלה, אז עוז בידו להכריע, כי כעין וכאפס הוא, לא מול החמדה הפנימית האמיתית של העולם על מקומם וחמדתם. הוא לא שולל. אבל הוא יודע שלעומת הקדושה והדביקות האלוקית זה גרושים. עין ואפס. ואם כל הדברים המענגים והנוצצים הנמצאים בחלל הגדול של עולם המוחש, המורגש והמדומה, גם מבלעדי שישולל, שישולל מאיתם, ישלול מאיתם, ערכם על ידי הכרת חלישותם וצידם השלילי, הנה יתנסה האדם. לא רומם את נפשו אל הקדושה האלוקית מצד ההכרה החיובית. ואותו החלק הטוב
שימצא בחוש ובדמיינו את דמיון, יעלו לשמש את האור האלוקי המתלווה אל דרך הטוב והחיים של תורה ומצוות. אחר כך, ייקח, הלכן, ביות תחילה דברי תורה, ביות תחילתו לדברי תורה, נסתמן לו הצד השלילי, שממנו יעמוד אדם בתחלתו על דרך החיובי הרצוי, מה יתרון לאדם בכל עמל ראשי מטרת השמש, שממנו למדים שלמעלה מן השמש יש לו. אמנם לא זהו כל עומק של דרך הטוב, לא לנצח יישאר בשלילה. השליליות נחוצה רק לעזרת שעה, וחתימה תבוא בחיוב המלא את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם, הוא לא צריך שלילה, הוא מאוהב בשם. ביותה, ביותך, ביותך, עומד כבר על דרך האורה, תמצא את כל האדם בכללותו, עומד לפניך, בערכו האמיתי, בצידו הרוחני והחומרי, ועליך ליתן לכל חלק את ערכו, ולאחד את כל הפרטים אל תכליתם, להשכיל את הערך השלילי רק כדי ליתן מידה וגבול שלא יינתן השפל במרומים. קודם השלילה היא אפס, עכשיו השלילה מדודה. זה במקום, זה במקום. קצת הנאות, הרבה עבודת השם. אבל להיותך כבר מלא אור השם, תיקח לך האדם כולו, את האדם כולו, את כל רגשותיו, חושיו, נטיותיו, ותעמידנו כולו על דרך השם, ולא תצטרך לשלול לגמרי. לשלול תמיד תצטרך. לא לעשות את זה עיקר חיים. שום דבר בעניין, כי כל אשר עשה אלוהים, עליהם אין להוסיף ואין לגרוע, וסוף דבר הכל נשמע. גם ממה שחשבת שצריך לשוללם, מפני שהם מחרישים את האוזניים לשמוע את כל השם הקורא בכוח לומר דרשו השם ועוזו, גם את זה הנה נשמע, ומכנף הארץ זמירות שמענו. בהתחלה אל תקרא לתורה זמירות, אחר כך זמירות שמענו. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, הדעה והמעשה ביחד והשלמתם, כי זה כל האדם כולו בכל ערכו וצביונו, חיוב שלם ולא שלילה, סופו דברי תורה. כל זה היה, אין היה ב', פרק ב', סעיף קוף א', והשני צדי ב'. הבנו את העיקרון. אבל כל אדם לפי ערכו. לא לשבור את עצמו לחתיכות. כמו שסיפרתי על הרב חרלפ, שרבו היה הרב צבי יהושע מיכל שפירא. הוא היה סגפן קיצוני. לא אכל, לא שתה, לא ישן, לא, לא. ישן במידה, נשן, לא יודע מה. הרב חרלפ רצה לעשות אותו דבר. יש איגרת של הרב קוק. לא, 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 לא. כבודו לא יעמוד בזה. להפסיק מיד. הפסיק. אמרו בירושלים, הרב קוק הציל אותו ממוות. ממוות גופנית, היה הורג את עצמו. לא. כל אחד, כפי כוחו, לא לשקוע בהנאות סתם. הנאות כן. שעבוד להנאות, לא. תראו, כבר הוא למד, הוא לא גמר את הצלחת. סבתא שלך אמרה, כל זמן שלא תגמור את זה, לא תקבל משהו אחר. טוב, עד כאן, בעזרת השם.